תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים. הנושא הוא במותם ציוו לנו את החיים. דווקא משפט שמשתמשים בו כל כך הרבה, בכל הטקסים, בכל האירועים, והפעם החלטנו לעצור ולשאול מה זה? מה זאת אומרת ציוו? מה אנחנו הולכים לעשות עם הצבא הזאת? אנחנו רוצים לעשות פה חברה טובה יותר, ולא נחכה למנהיגים. בני הנוער, תנועות הנוער, יעשו את זה בעצמם. אני בשיר מדיחות בצופים, ויש לנו חניכים, וכל שנה יש בשבט שלנו פעולות על יום הזיכרון, ואנחנו עושים פרויקט חלל, ואנחנו מספרים על חלל שמת ביום הזיכרון. ובנושא של מימוש הצוואה, בפן היותר ערכי, במותם ציוו לנו את החיים, מה שהחללים השאירו לנו שם, כאן, מעבר ליום הזיכרון עצמו. יש משהו נוסף שאתם עושים, שאת עושה כמישהי שנמצאת בתנועת נוער? כשאני באתי לתנועה, אז כן היה לי איזושהי חשיבה על אנשים עם צרכים מיוחדים, אבל כשנכנסתי לתנועה זה נכנס, הרגשתי את זה הרבה יותר, והבאתי את זה גם, אני חושבת, החוצה לאנשים שסובבים אותי, וחברות שלי למשל כבר יודעות שלא אומרים מפגר. לכולנו יש את הקטע הזה שאנחנו חוזרים הביתה כמו שהוא אמר וזורקים את החולצת תנועה, ופתאום מתנגש לנו הערכים האלה של כאילו איך היינו מתנהגים ליד חניכים שלנו או ליד החברים שלנו בצוות. אני אומר שבתנועה אתה רוצה להעביר ערכים מסוימים ופועל על פיהם. התמקדנו ברובד החברתי והאישי, וברובד החברתי זה כשהחללים, יש את המשפט, ציוו לנו את החיים. אלה החיים שהם ציוו לנו כחברה, שבחברה שלנו היום, אז כמו שאתם יודעים, יש גזענות ויש אפליה ויש המון שנאה. אני מרגיש שלא לזה ציוו לנו את החיים, לא זה אנשים שמתו, נהרגו בשביל המדינה, נפצעו בשביל המדינה, הלכו למלחמות בשביל המדינה, לא בשביל זה הם בעצם נפלו בקרב. אני מסתובבת פה בין המעגלים, ואני מקשיבה. וזה פשוט תענוג לשמוע את בני הנוער מדברים על מדינת ישראל. וזה פשוט מחמם את הלב שחולון בחרה לעשות את זה. שהחברה, כן, יש אחוזי גיוס מאוד גבוהים בשנים האחרונות, שכן יש הרבה יותר הירתמות. תנועות הנוער גדלו בהמון. האנשים כן מרגישים את המחויבות האלה למדינה, כן יש יותר ערכים. אני אישית יוצא לשנת שירות, ואני חושב שזה מחובתנו לתרום חזרה לחברה ולהחזיר לה את מה שהם הביאו לנו עד היום. גם להתגייס לצה"ל, זה באמת מחובתנו ועל כל אחד באמת לעשות את זה. כל אחד מכיר אנשים שלא התגייסו או בוחרים לא לקחת חלק משמעותי בחברה, ולשאול האם אותם אנשים עם הדעות הפוליטיות שלהם הם מושכים את החברה למקום מסוים. מה התפקיד שלכם בתור מדריכים בחברה? אמרתם שאתם רוצים להדריך לחיים, שזה מה שאתם עושים ביום-יום שלכם? כאילו אפשר לדבר על המצב הכלכלי בישראל, אפשר לדבר על החינוך שלנו, אפשר לדבר על יהדות, כל כך הרבה דברים שאנחנו מוכרחים, על ציונות. תתארו לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום לנעורים. תתארו לכם את החיים זזים אחורה וקדימה. העניין המשותף לנו עכשיו זה שכל מי שנמצא כאן, שכבה שכבה בוגרת, שכבה גוב, תנועות הנוער, כולנו כך או אחרת מתישהו בחרנו לקחת אחריות על החברה. אני רוצה גם לברך את הפרק משימה שהגיעו החיילים המדהימים של הנוער העובד והלומד. במותם ציוו לנו את החיים. משפט שרובנו מכירים כסיסמה לימי זיכרון ואבל, מקבל הערב משמעות שונה. בואו נהיה טובים אחד לשני. נתבונן גם בחלשים ובנזקקים, ולא מתוך עיניים מרחמות, אלא עיניים עם ניצוץ. אם טובה ואם רעה, אם קלה ואם קשה, אם זולה ואם יקרה, זוהי ארצי. מועצת תנועות הנוער בחרה לקיים שיח זה כחלק מתהליך עמוק וארוך, על מנת ליצור ולהעמיק את השיח בין התנועות השונות. בסוף הערב הזה אנחנו הולכים גם לשיר ביחד וככה להחזיר עטרה ליושנה.
השיבי את האמונה שהשלום יבוא בעקבותיי. מלא של זית וילדי מתבונן ומקשה, תגידי מה יש לה בפה.